אני רוצה לחזור, רגע, אני רוצה שסתכל לחזור למלחמה. שנתיים אחורה לתאריך ה-18 באוגוסט 64 בעברית. מכתב שגרשון כתב לנועה ומספר בדיוק על זה שהוא לא הלך לקורס טייס. השעה 11 בדיוק, לא סליחה, השעה 11 בדיוק כמה דקות לפני השינה. את המכתב אני כותב לך כשאני יושב ישיבה מזרחית על המיטה, כשהבגד ים בלבד על גופי. לימיני יושב צביקה צוקרמן, ואף הוא כותב כנראה גם הוא לחברה. לימינו יושב שמוליק לוין, ואף הוא כותב. גם היום הוא מספר את זה. זה בדיוק מה שאני אומר. כבר אז בעיה. קמתי ב-6 בבוקר. נכון. כל שאר החבר'ה, 60 במספר, עוסקים בעיסוקים של לפני השינה. לקורס טייס לא התקבלתי והחזירו אותי לקלט. שם ישנתי לילה אחד, ולמחרת העבירו אותי לבסיס טירונות. מכל החבר'ה נשארנו רק צוקרמן, שמואל ואני. שמואל ופרדו? שמואל. לא, זה... שמואל. הייתי אצל קצין מיון, והוא אמר שאני אמשיך במקצוע. בקלט תפסתי ייאוש וכמעט התנדבתי לקורס חובלים ל5 שנים. גם כשהגעתי הנה קיבלתי ייאוש, אולם כשהתחילו הטרטורים קיבלתי מצב רוח. עכשיו, מצב רוח זה טוב בניגוד לייאוש? קצת. עליי לסיים כי החבר'ה רוצים לכבות את האור, מקווה לבוא לשבת, אולם ללא תקוות. ללא תקוות רבות. מתגעגע גרשון, עד היום החתימה שלו בדיוק ככה, לא השתנתה. כן. מה פתאום? לא נכון, עכשיו הוא עושה עכשיו הוא ככה. עושה משהו שלא ברור לאף אחד מה כתוב זה שם. התחיל ככה, וזה... אז ככה, זה היה סקסטין שנות ה-60. מה, לימינו ולימינו? לא, שהוא יושב רק כש... זה היה בגד קבוצת ים וואטסאפ לגופו. שלך. בגד הים לגופו. למה לבשת בגד ים? 60. עשיתי היום אחרי. זהו, וככה זה גרשון. אז זה היה עכשיו בוא נחזור ל-66. כן. 64. איך הוא מודיע לנועה שהוא לא יהיה טייס? שכל תקוותיה to date הטייס לא... עם יהלום. עם יהלום, כן. אז רגע, 66, השתחררתי מהצבא. כן, זה מה שהגעת לשם. כן, איפה היית בסדיר? בסדיר הייתי בג'וליס. כן, בית כל ספר- השירות היית בג'וליס? כל השירות בג'וליס בבית ספר לשריון. ויום אחד, נשארנו שבת, ונסעתי בג'יפ, קומנדקר, בתוך לסדנה, לא חשוב. ונכנסתי, היה מנוף כזה, שהיו מרמים איתו מנועים, נכנסתי באמצע, והשרשרת התפסה על המכסה מנוע. של המנוף? לא, של של הג'יפ. הג'יפ. והמכסה נהיה קווץ' ואנחנו עמדנו כל השבת לתקן אותו. אני לא זוכר. עכשיו, מי היה המ"פ של הזה שלנו? אתם מכירים את אלדן? מהמכוניות? אלדן מהמכוניות. אלדן מהמכוניות היה מרוקאי ג'ינג'י. אז זה לא גזעני. אבל הוא היה מרוקאי ג'ינג'י, והיה גר באשקלון, והוא היה מ"פ, והיה כזה... והוא זכה בפיס, נדמה לי, לא הוא זכה בפיס, ואחר כך אחרי השתחררנו, הוא המשיך להיות וזה, פתאום שמענו שהוא נהיה אלדן. זה סתם אפיזודה. אבל איך הוא הגיע ממרוקאי ג'ינג'י לאלדן? זה לא לא שם של יודע, מרוקאי לא יודע, ג'ינג'י. לא יודע. לא, כי הוא היה, אולי היה משהו, לא היה מבריק או משהו, אבל הוא... היה שם עוד אחד, לוגסי. שהוא גם היה... לא, שהוא זכה בפיס באמת. לא יודע מה ההמשך שלו. בלי להיות בקיצור, מבריק השתחררנו מהצבא, והמילואים הראשון שלנו היה זימון לששת הימים. אז אספו אותנו, מאיפה אספו אותנו, אני לא זוכר, ולקחו אותנו לצאלים. שמוליק ואני היינו ביחד, באנו לשם לקראת ערב, לא היה לנו איפה לישון, הוצאנו את עתי חפירה, היה לנו, חפרנו, עשינו בחול, שיהיה רך, עשינו לנו כרית, הביאו לנו שמיכה, וככה ישנו בזוגיות. כפיות, אתה ושמוליק? לא כפיות, אבל בזוגיות. עד היום. עד היום. כן. אבל... ואז התחלנו לנוע לכיוון סיני, וקראנו את המצרים. שם היו מחסות זוועה של המצרים, הרוגים וכל מיני. ובאמת זה היה לנו יחסית קייטנה. חיפשתי איזה רכב
לקחת רכב שעלה על צבאי, לנסוע איתו. אז ניגשתי לאיזה אמבולנס, פתאום אני שומע איזה אחד שם, מה היה? מים. היה שם פצוע. מצרי. מה עשית? מצרי. מה עשית איתו? נתן לו את מאיה. אולי נתתי, אבל אני באמת לא זוכר. הגענו עד לסואץ. ממש עד הסואץ, והיה שם איזה בית חולים נטוש, יש מספריים שהבאתי משם. נכון. יש אותם פה? איפה? אני חושבת שזה... אני לא יודע, זה אלו. ושם ראיתי מחזות לא נחמדים. למה? לא היה לנו איפה להתקלח, היה שם מכלי מים, אז ירו במכלים והיה שפריצים, אז החבר'ה היו מורדים גדים מתקלחים. אבל מה שלא היה יפה, שמצרים, חיילים מצרים באו עם כנועים, ויש כאלה עשו דברים... מרוקאים כן. שירו בהם. באמת? כן, כן. ירו בהם. טוב, בקיצור, היינו אז במילואים, אבל זה היה באמת קייטנה, הגענו לשם, חזרנו, היינו 6 חודשים במילואים. לאן אחר כך חזרנו? לא רצוף? של אחרי המלחמת ששת הימים. במלחמת ששת במלחמת ששת הימים, כל המלחמה הייתה הוא היה שבוע. 6 זה מה שאני ימים, באה 6 להגיד, ימים למה חצי במלחמה שנה? ועוד 6 החזרנו חודשים אותם ב- לכשירות, לא זוכר בדיוק מה היה. ולא באת הביתה 6 לא, חודשים? באתי הביתה הרבה. באתי הביתה הרבה. זהו, אז אחר כך נועה, אשתי היקרה, אמרה, גרשון, מה עם החסנה? איך היא אמרה? ככה היא בטוח אמרה. לא ככה היא, לא זוכר איך היא אמרה, אבל... את זוכרת? איך הוא קיבל שוק, מה, לפני? והוא רץ לאימא שלו. לא, היינו כבר... רגע, חברים. מה אמרת לו אבל? מה אמרת? שאני חושבת שאנחנו צריכים להתחתן, או אני רוצה להתחתן, או משהו כזה. והיא הייתה בת 18 וחצי. אז אמרתי בסדר, אני הולך לדבר עם ההורים שלי. הלכתי להורים שלי. אז לא זוכר איך אמא שלי הגיב, אבל היא אמרת, אתה יודע מה, בסדר, אבל תתחתן ביום הולדת שלך. אז אמרתי בסדר. וזה לא מוצא חן. למה? לא יודע, לא זוכר. לא יודע. לא זוכר ולא יודע. אבל זה לא היה שחיכי. אף פעם לא שאלת אותה? אולי כן, ואני לא זוכר. אבל זה לא היה כמה חודשים, היה חודשיים, אולי כן והוא הדחיק. כן, אולי כן, יכול הוא לא להיות. מספר. אבל זה לא היה תקופה ארוכה שחיכינו. ואז התחתנו, היה בספרים לרחוב, איפה שהראיתי לך היום את אולמי חן. רגע, למי איך חן? הצעת? מה? הוא לא, הצעת? אמא הציעה לו. זה אמרה ככה לא לה, הייתה, לי, כן. זאת הייתה הצעה? לא יהלומים. אוריאן, אבל לא ההורים שלנו נפגעו. גם אנחנו, כשאנחנו התחתנו לא היו, אני סתם בשביל הקטע, לא היה לא דברים היו כאלה. טבעות גם אנחנו לא. אבל אבא לא הציע, זה אמא אמרה לו יום אחד ככה, אתה צריך, אני חושבת שאני צריך להתחתן, וזהו, התחתנו. ואז הוא אמר לו, אוקיי, ביום הולדת שלי. כי ההורים שלה ושלי נפגשו ודיברו וזה, הסכימו, מה? לא זוכר, ההורים שלה נתנו איזה קצת כסף וההורים שלי קצת, ואז שכרנו דירה היה להם סנדוויצ'ים בארוחה. לא, היה לא, חתונה. שלנו כבר היה. היה חתונה, עלה הזמנה, נדמה לי עלתה המנה 8 לירות. 18 אני חושבת. 8 לירות. 18. אני כל חושב- החיים אמרתם לי 18. אני חושב שלא, איפה את אבל הגעת אולי. לסיפורים חי. האלה בכלל? היא הכי הרבה זמן, הייתה עם אבא שסיפר לה סיפורים. שהוא כבר לא עבד, אני הוא גם פחות הייתי עבד. הייתה שם, יש תחנת דלק בהרצל למעלה, אז היו מטוסים עיראקים שבאו והפציצו את התחנה, ואז זה היה בקומה שלישית האולם, אז הוא נפגע ואז שיפצו אותו, ואחרי השיפוץ התחתנו. מטוסים עיראקים מתי? בששת הימים? 6 ימים. עיראקים? כן. וואלה, לא ידעתי איפה כן, ישיבת יש הייתה חורים, מעורבת. יש חורים עד היום ברחוב הרצל בכמה בניינים. אז אתה רואה, אני מגלה לך גם היסטוריה של נתניה. אתה ידעת שעיראק הייתה מעורבת בששת הימים? כן. אני לא יודעת. בגלל החורים. לפני כן, לפני שהתגייסתי, עברתי עם ההורים שלי דירה מוויצמן לברודצקי. ברודצקי. מה שהם קראו עד שהם... דברודסקי. כן. עוד עסקה. לא, מה אחלה דירה. ריטה, עוד פעם. את זה. מה היא רוצה ריטה? איפה הטלפון? עזוב את ריטה עזוב עכשיו. אותה עכשיו. היא רוצה... עכשיו את זה אני רוצה. אני שזה רוצה יישאר שתשאיר את זה בעריכה. בעריכה. לא, לא. חייב. חייבים להשאיר את זה. בדיוק. רגע, אנחנו כבר
טוב, אנחנו סיימנו... הילדים נולדים, אפשר... עכשיו. רגע, שנייה. עכשיו שם. מה רגע, אחר כך אנחנו עברנו... עכשיו שם. רגע, לא באיזה היינו שנה... באיראן ועוד לא אבל היינו בערד. עברתם לערד או זהו. לפני הילדים. כן. נו. מודי, שנייה, התחתנתם? כן. חתנו. כמה אנשים היו התחתנתם. בחתונה? לא זוכר. את זוכרת? מה? כמה אנשים היו בחתונה שלנו? אולי 150, אני יודע. ואז מה? מה נכון. פתאום? 150 זה הרבה. לפחות 5,000 אמרת. לא, לא. ואז מה? ואז אתה אז השתחררת, מה אתה ההורים עושה? שלי, זאת אומרת, ההורים שלי וההורים שלה שכרו לנו דירה, איפה שאמרתי לכם, בית קטן פרטי. איפה? ברחוב רזיאל, איפה שהבניין רזיאל פינת העגול. ששת הימים. עכשיו לפני בניין. הבניין העגול, עכשיו יש שם בניין. והם קנו לנו רהיטים מרומניה, היו נהדרים, באמת. וספה וזה. גרנו שם שנה, אמא עוד למדה בסמינר, וברגע שהתחתנו אבא שלה הפסיק לשלם, אני שילחתי. באמת. ועבדתי עם אבא שלי, אני לא יודע אם את זוכרת את זה. עבדתי עם אבא שלי, תיקנתי טוסטוסים וכל מיני. ואז כשגמרה את הסמינר, לא היה אחרי מלחמת ששת הימים, לא היה עבודה פה, ובערד היה עבודה, והייתה לה איזה חברה שם. נסענו לבקר, מצא חן בעינינו, ועברנו חברה לערד. הזאת הייתה טובה? לא. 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 רגע, ואתה עברתם לערד כשאתה כבר עובד במפעלי ים המלח? לא. או עברת לערד סתם? לא. עבדתי, עבדתי לאימא, אימא יכלה שם לעבוד בהוראה. ושם היא קיבלה אז, לא זוכר, 400 שקל, נדמה, 400 לירות, כזה. ולא היה מס הכנסה, ואני קיבלתי 600 לירות, והיה יחסית הרבה כסף טוב. עכשיו, אני באתי לשם, והלכתי לאיזה קבלן שלקח אותי בתור מכונאי, בתור מסגר, עבדתי איזה שנה איתו, ואז הלכתי, הגשתי מועמדות במפעלי ים המלח. שם בערד היה לנו טוסטוס, והיה לנו כלב שקראו לו דוליטל. דוליטל! אמרתי לך. דוליטל ודוליטל. ודוליטל, וזוהר יספר לכם איך אנחנו היינו עושים על הטוסטוס, ודוליטל היה רץ. ושם זוהר הכרנו לא את יספר זוהר לנו, ואת זה רק יצרח ינקלה. לנו. הוא היה צועק לו דוליטל! אני זזתי אותה ברגל. ברגל. קצת טבעתי וקצת מצלמה. שתדעו שמכולכם, מודי אתה זוכר הרבה. אני לא יכול אתה לא לשבת יכול שנייה לשבת בשקט. באמת? שנייה. אני לא חשבתי שאתה שאני מספיק. אני לא מהצד, מפסיקה לזוז תמיד. תקשיבי, הוא לא מפסיק. כן. כל חריקה של כיסא זה מודי, כל שינוי של זה מודי. ואני חשבתי כי אני רואה הוא תמיד לא, שכל הוא מרים את החברים- הרגל על הסף, הוא מוריד את הרגל על הסף, איפה הוא נוגע הצלם? בסף, הוא לא ואני נוגע חושב בסף. שאני כל הזמן, אני, גם אני בדיוק אומרת. שעשו לי, אצלכם שעשו שעשה לי לו. אבחון, זה עם אצלכם הזקן. זה... זה קטן. אני כאלה. זז ככה. בדיוק. אני זז. יופי, והוא איתה, כבר יופי, מקבל כסף? ראיתי את זה. אני כשלי עשו לא, אבחון, אני- אז הם אמרו לי, אני אמרתי, אבל אין לי הייפרקטיב, הוא אומר לי, אתה מבין איפה אנחנו חיים איתה? זה חן. אני עושה ככה, זה חן. אני עושה ככה, אני עושה מהצד, את ככה. עושה קטנים. את עושה כאלה. הוא קיבל כל מיני כאלה. מהזה, קיבלנו נוגעת אוכל בשיער. רק ועוגות בקטנים, גם בשר. מהארוחה. על הסף שלי יושב מהרשימה, ככה. נשארה כזאת מודי? חתיכת עוגה. הוא שם אותה את זה בצלוחית ובמקרר, אני נשבע לך. מי? גרשון. אתה גם מהפולנים? אותה ברנז'ה. אז ההוא גם עשית מז'יחלין? מסגר? היית מסגר? הייתי מסגר ואז הגשתי מועמדות למפעלי ים המלח. זה גם קטע מעניין, שהלכתי לרעיון ואמרתי, אני הייתי בוגר בית ספר מקצועי, עכשיו עבדתי שנה פה, בצבא הייתי מכונאי טנקים, קיבלו אותי ככה, נדמה לי א'2, שזה היה רמה גבוהה שלנו. רמה יחסית גבוהה, לא גבוהה, אבל היה אחד איתי שהיה מבוגר ממני באיזה 10 שנים, בחור נחמד, מגמגם, והוא היה מסגר 10 או 15 שנה, בקושי קיבלו אותו. בקושי קיבלו אותו לעבודה, ואני, שעבדתי 1.5 שנה בים המלח, כל מה שלמדתי זה ממנו. אז אחרי 1.5 שנה בערך, ההורים של נועה באו לגור בערד, הם בדיוק מכרו את המגרש, את הבית. ועד שיבנו בית, הם באו לערד, סבא וסבתא גרו איתכם? לא איתנו בבית, אבל אנחנו... זמן קצר מאוד. כן, ואז הייתי במילואים בדיוק ביריחו, ואבא שלה חלה, ואמא שלה לקחה אותו לחדרה. מי ירד לחדרה? אבא של... כן. אבא של אמא. כן, סבא אבל שלה. מירד הם נסעו לא, כי הוא לחדרה? היה מטופל כבר כמה שנים. היה לו בעיות עם בחדרה, הכליות. זה ולחץ דם. הוא בגיל, אני כשהייתי... זה אני אספר לכם גם, יום אחד שהייתי בא אליה, הייתי נכנס מהדלת של המטבח, וגם יוצא משם. ואבא שלה בבוקר, שהייתי יוצא ב5 בבוקר, לא לנסוע לצבא, היה במרפסת, היה לו כובע כזה,
הוא היה קרח, והייתי מה זה כובע כזה? כמו מצנפת. תרבוש? לא, לא, מצנפת. כובע מצנפת. כמו... והיה קורא עיתון במרפסת, וכשאני הייתי עובר הייתי שומע, והמצנפת הייתה זזה לפה. מצנפת הייתה זזה לפה. אבל עכשיו אני נזכרת שגם כשרק הכרת את אמא והיית הולך לעזור לה ללמוד חשבון, לא הייתה אני בעיה. הייתי הולכת אליו. רגע, ללמוד חשבון? לא, באמת חשבון. פעם לימדתי. כן, באמת. באמת, עד היום הוא עד היום הוא מלמד אותי. הוא פרופסור למתמטיקה ומדעי המחשב. אני רוצה להגיד לכם שאז אפילו הוא היה מאוד מאוד תמים, והוא באמת לימד אותי חשבון, לא חשבון, מתמטיקה או פיזיקה. הכוונה שלך לא הייתה תמימה. הוא לימד אותו הכוונה כמה זה, שלי, 2 אני- ועוד 1. זה לא. אני לא ידעתי בכלל שיש דברים כאלה. זה מה שנקרא, שלח חשבונך על פני המים. נו, אז. איפה היינו? בערד. שאימא שלי לא, לא, שאלה אבא- ושלחה... לא, הוא היה נשאר עופרה שם הייתה ללילה. עוקבת אחרינו בהתחלה, לראות מה אנחנו עושים. לא עשינו בהתחלה, רק אחד. רק אחרי שעופרה הפסיקה לעקוב. אז אחרי שהוא שלח לה טקסטים. כן, אבא שלך עלה, אני הייתי בדיוק במילואים ביריחו, היינו אז ביריחו, היה אז לא כמו היום, יש שם באמת לא מצב כל כך טוב, אבל היא מה לקחה... היה, התשה, לא? לא, היה מתיחות. לא מתיחות. מה? היה כל הזמן, פיגועים, שפיגועים. לפני. ואבא שלה היה פה בחדרה, ואמא שלה הייתה נוסעת כל יום, ויום אחד אמא שלה חזרה, ואיפה אבא? אבא איננו. לאן הוא הלך? חזרה לערד? לא. חזרה לפה, היא כבר חזרו לנתניה. לנתניה, ואתם איפה הייתם? בערד. טוב. אני הייתי עוד במילואים אפילו. היא חזרה ואמרה, הוא איננו. מה זה איננו? לאן הוא הלך? נפטר. זהו, אז וכמה הוא היה? 61 או 2. ואת היית בת 20 בערך. 20 וקצת, כן? 21. אז אמא של... ואז בדיוק גמרו לבנות את הבניין בדיזנגוף 4. אמא שלה קיבלה דירה, ועוד דירה, חלק מדירה שעופרה וגיורא שילמו את ההפרש וקנו את הדירה. אז הם היו שכנים. אמא שלה ביקשה שנבוא לגור איתה. תחזרו לנתניה. תחזרו. אז בהתחלה, אז היא קודם כל הייתה צריכה לגמור את שנת הלימודים, אז גיורא הציע לי עבודה, לעבוד איתו במכוניות, סוחר מכוניות. סוחר מכוניות, ואז, ולהיות, להתקבל לעבודה במפעלי המלח זה היה, הנה זוהר עבד שמה והיום מצבו לא חשוב, אז אני עזבתי, אחרי שקיבלתי קביעות, עזבתי, כי גיורא הציע לי עבודה אצלו, ואמא הייתה צריכה לגמור את השנה, דולקל גם לא הסכים לעזוב. ואז אחרי, לא יודע, זה ב-70, 71, חזר לנתניה, גרנו בדיזנגוף 4. 70, כי אני כבר נולדתי כאן. 70, כן. נכון. נכון. 70. ואז התברר שקודם כל, אמא לא הייתה נכנסת להיריון כל כך, כנראה שלא הייתי מספיק טוב. אז היא נסעה לטיפולים בבאר שבע אצל איזה פרופסור. החשבון הם לא עשו נכון. כן, לא הבנתי. כן. לקח להם זמן להיכנס עם מודי רציתם להיכנס? אני ואתה הכי מתוכננים שיכולים להיות. זה אני הבנתי, אבל כולה הייתה בת 20. אז מה? מאיזה שלב ניסיתם? אז הוא כבר זקנה בלה. היא הייתה, הוא שם עשה אחרי איזה שנה שהיא עשה לה ניפוחים, לא יודע. לא ידעתי שגם עם מודי היה לכם היא בעיה. נכנסה כן. להיריון. אז ואז- למה לבאר שבע? כי הם גרו גרה בערד. בערד. לא, בערד. טיפולים התחלת בערד. כן. היה דוקטור בן אדרת, בטח כבר איננו, אבל הוא היה... זה בטח. אז למה לא קוראים לו אור בן הדרך? כמה הוא היה אז? לא, כבר אז הוא היה בטח בן איזה 50-60. לא יודע. הוא היה הנפח השכונתי. ייתכן שהוא היום בן 110, אוקיי. ואז באנו לנתניה, ומודי נולד בחדרה, כי עוד לא היה טרניאנו בכלל. גם שאסף נולד לו, לא היה טרניאדו. אז הוא נולד, אולי היה, אבל וההורים אנחנו וההורים נסענו שלי באו לחדרה. בערב, גם ההורים של נועה אני חושב. והיה לא, אסור אימא של אמא של נועה. נועה. האמא של נועה, נכון. ואסור היה להיכנס, אז ההורים שלי טיפסו את הגדר וזה, ונכנס. סבא איך היה אומר? היה קפץ מעל הגדר. כן. וראינו אותו, ואז הוא חזר הביתה, גרנו אז מול, היה בית כזה עם חצוי באמצע, צד אחד גרו עדי ועופרה כי הם
עזבו את הבית, מכרו את עדי הבית. ואתי. עדי עדי ואתי. ואתי. בצד שני גרנו אנחנו. ומודי, אחרי 3 חודשים פתאום, לא היה לו יציאות ולא אכל ולא זה, לקחנו אותו עבר לי. לקחנו אותו לחדרה, מדבר שיש לו חסימה במעיים, ואז ניתחו אותו, כל הצלקות שאתם רואים פה. תראה, לא רואים. מצלמה. אקזיביט אחד, A. נכון? רגע, קצר ושלחתם. אנחנו, ואז אמא שלה ואמא שלי היו שומרים עליו. יום אחד אמא שלי הייתה שם ונפתחו לה התפרים. אחרי שבוע שאת היית איתי באמת? כל יום, כל הזמן, כן. סבתא באה, ואני לא זוכר את זה, אבל זה הסיפורים. הוא בכה נורא. אמא שלו אמרה, נולה, לכי לנוח קצת, את עייפה. ואז היא הלכה, אסף יש לך את השם. ואז נפתח לי. הוא בכה. תפו הוא אותו כל כך- חזרה, ובקיצור זה הצליח. וזהו. מה עוד? לא סיפרתי לכם גם על הברית שהיינו באסף הרופא. נכון, ואיזה בגיל, גיל עשית כשעלינו לארץ, אני חוזר אחורה, מותר? כשאני הייתי בן 4.5, או 5, ואברהם היה בן 10.5, לקחו אותנו לאסף... לקחו אותנו באסף הרופא בצריפים, לא יודע אם סיפרו לנו מה הולכים לעשות, אני איזשהו ניתוח. היינו שם איזה יום חיכינו, בסוף נמאס לנו, אברהם ואני. רצנו, ברחנו, עברנו את הגדר, רצו, חיפשו אותנו, מצאו אותנו, עשו לנו ברית. אני בגיל 4.5 ואברהם בגיל 10.5. אז אתה זוכר או לא זוכר? זוכר, פחות או יותר. אז אני הייתי נוסע 2 בשבוע. אז הייתי חולה הגה, היה לי מכוניות, היה לנו מכוניות. הייתי נוסע מתל אביב לערד ביום שלישי וביום שישי. לעבוד? לראות את אמא ודוליטל. עבדתי עם גיורא ומוניה שפירא שהיה אחד הנוכלים הגדולים. מוניה שפירא, יותר נוכל מגיורא? הוא יכול וואו. לשכנע אותך שעכשיו הם לא מצלמים. או שעכשיו 2 יעני בלילה. ביבי. משהו כזה. אבל לא... אז עבדתי אותו איזה 2-3 עד שהתחילה מלחמת... יום כיפור. יום כיפור. לפני מלחמת יום כיפור עזבתי אותו, נהייתי קצת עצמאי, אז הייתה עיר המכוניות, איפה שהיה קאונטרי קלאב, איפה שמתחיל כביש 5, איפה שהיום הקניון הגדול. כן. אז שם היה, מוניה שפירא. בגלילות. בגלילות. היו לי כמה מכוניות איך ומכרתי. לא ידעתי שהיה לך גם אני לא ידעתי. אז הנה, בשביל זה אנחנו עושים חיים שכאלה, לא? היו לי כמה מכוניות, הייתי נוסע לשם. ה-BMW שמה, לא קניתי משם, אבל ה-BMW, היה פה איזה מישהו שרצה למכור אותו ולא הצלחתי, אז אני קניתי ממנו. למי נתתי אותו? לך? אני? BMW 700. כחולה. כן. בקיצור, אז עבדתי שם עד אני ש... לא זוכר אותה. אני זוכר אותה. יש תמונה זוכר שלהם. אותה טוב מאוד. אז התחילה זה מלחמת ה-BMW? יום כיפור. מה מלחמת יום כיפור? איפה אתם? אנחנו בנתניה, אצל אמא איפה? בבית? בדיזנגוף 4 עם אמא שלה. יושבים עם אמא שלה, עם אסף, עם מודי ואסף כבר. לא, הוא לקח את מודי מה לא? ואסף לסבא וסבתא. יום כיפור בצהריים. כן. רקע, לא, הוא אסף שואל באופן כללי. נולד. כן. איך ביום גיליתם כיפור- גילית שהוא בהיריון? אמא שלא שלי הוא. אמרה לי. את גילית שאת בהיריון. רגע, מה זה? רגע, שנייה לפני זה, אסף כבר נולד בששת הימים. כן. אז- לא, לא בששת לא הימים. בששת יום הימים. כיפור. אבל אז איך, תספרו שנייה על זה. על אסף. פתאום מתברר שבהיריון. איך, סבתא? אבל איך מגלים אמא שלי שבהיריון? אמרה לי, כנראה גדלה לי הבטן קצת. לא. אז עמדתי ככה ולא הרגשתי טוב אצל ההורים שלך, ואמא שלי אמרה לי, בהיריון. כן? אני לא ידעתי, אני מבחינה פיזית לא ידעתי ולא היו לי שום סימנים. כאילו לא הספקתי לצאת מהלידה שלו וכבר הייתי בהיריון שוב. אז אז בקיצור, ככה הוא נולד. נולד אסף. לא ידענו. Welcome. ועוד פעם היינו, זה גם היה בבקשה. בחדרה. תודה. ושוב נסענו לחדרה לבקר אותו. ואז גרנו, כן. אז באותו יום כיפור הלכתי איתך ואיתך עם עוד 2 חברים מהעבודה, שלמה ועוד מישהו, ולקחנו אתכם, הייתם קטנים על הכתפיים, פתאום הייתה אזעקה. לא הבנו מה קרה. בקיצור, התברר שיש מלחמה,
החזרנו אתכם הביתה. אני מבטיח לך שאבא שלי לא ישתתח. הזמינו אותם אני לא חושבת בסיסמאות שזה הייתה ברדיו. לא היו כאלה, מה? כן, זה לא הזמינו הייתה אותם, הזמנה גייסו מה? אותם בסיסמאות ברדיו. מה, אבל זה הם עשו, מה הייתה סיסמאות הסיסמה? ברדיו היו עד מלחמת המפרץ. נו, לא, מה זה? לא, עד היום. גם עד כשאני היום. הייתי, כן, גם כשאני יש, התגייסתי סיסמאות אמרו לנו ברדיו. מה מותר לי, הסיסמאות, אתה צריך לעשות מקביל. ובאחד עכשיו המבצעים תגדיל גם לפחות ל-25. ידעתי, כאילו שם. גם התקשרו להגיד לי, אבל ידעתי, כי שמעתי לפני זה בחדשות. אז עד היום יש סיסמאות. אז אבל הלכת, פשוט- היית אצל ההורים שלך ואז הם לקחו, חזרו הביתה. חזרנו הביתה. אז ו- הקה עם תפסה הילדים? אותם מתחת לבית בדיזינגוף. אני זוכר, אני אמרתי לך את זה, אני חשבתי זה היה בבית של סבא וסבתא, אבל אולי זה היה בדיזנגוף. אני זוכר שירדנו למקלט. בדיזינגוף היה מקלט. למה? ירדנו מה למקלט, היית איך אתה יכול להיות? לא, אני היית זוכר בראש שלי למה? שירדתי למקלט. 73 אני חשבתי שזה כמה סבא הוא וסבתא, הייתי בן 3 כבר. סבא וסבתא לא היה או, מקלט. כן. יש מקלט, בטח שהיה. סבא וסבתא? בברודצקי, היה, בטח כן. שהיה. נכון, היה מקלט. אבל אני זוכר את דווקא ברודצקי, אבל הוא אמר לי לא, ואז כן ירדנו בדיזנגוף. אני אוקיי, חושבת. אז אני נסענו חוזר לבית ספר, מפגר. הלכנו לבית ספר שרחובסקי, לא שם אוטובוסים, והורידו אותנו, היה שם... לא הבנתי, הפעלת רדיו? לא היה טלוויזיה. הפעלתי גם רדיו כנראה, כי מלחמה, לא סתם היה אזעקות. אני אומר, אז הגעת, שמעת אזעקות, הפעלתם אוריאני, רדיו? זה היה לפני 50 שנה, אני לא זוכר פרטית. אני לא חושב שאני אשכח מה היה ב7 באוקטובר, גם עוד... 7 100 שנה. לאוקטובר היה זה לפני לא, זה. זה זה לא אותו דבר, זה זה לא ממש, רמת זה גדלות כמעט אותו שאתה דבר, חשוף אבל לא. אליה. לא יודע, כולם ידעו, יום כיפור, פתאום אזעקות, ומכוניות התחילו לנסוע ברחובות, אז זה לא. אז זהו, בקיצור, בערב לקחו אותנו באוטובוסים מבית ספר צ'רחובסקי, לקחו אותנו לחטיבה 302 שהייתי שייך אליה, איפה? על יד קריית מלאכי. אוקיי. כמו ג'וליס בעצם. לא רחוק, כן, זה היה שם חטיבת מילואים שלי. התחלנו לנסוע לכיוון סיני. ועד שזיוותו והטנקים לא היו מוכנים, קיצור... כבר אמרו לכם בשלב הזה מה קורה, או שאף אחד לא ידע? לא ידעו בדיוק, אבל אמרו כן, המצרים תקפו אותנו. ונוח היה מנהל מרפאה כמעט על הגבול. וגם להם, הם שמעו את זה, אז אמרו לנו זה הוא היה כלום. בסדיר שלו אז? כן. אמרו לו, לא, זה יום קרב. יום קרב זה יום שלנו או שלהם, לא יודע. אז הם גם לא התרגשו בהתחלה, ואחר כך התחילו להפציץ אותם. מה, הוא היה על הגבול בסיני? כן, כן. והוא טיפל שמה בחיילים שלנו וגם בחיילים מצרים. בקצינים מצרים שהביאו אותם למרפאה. שבועת החודש. והוא היה בטראומה. אחרי המלחמה. PTSD, כן. עד היום לא יצא. עדיין, כן, נכון. אנחנו היינו... נו, מה? היינו שם, הגענו, נלחמנו וזה, ואחר כך עברנו, חצינו את התעלה על דוברות, לא, האלה עוד לא היו. ואז התקדמנו בסיני לכיוון התעלה, ואחד הזחלמים של... אז אתם רוצים לדעת איך פרדו הציל את החיים שלי? ברור. הייתי בזחלם בום, ופרדו היה בזחלמים זה אחרים. מה שלפני נגמ"ש. נכון, זה שרשרות וגלגלים קדימה. וירו עלינו וזה פתאום, והיה איתנו, היו איתנו 8 חבר'ה, אחד מהם היה מכוני מזרחי, אני לא אשכח אותו, אני. כדור הראשון הוא נכנס שם מתחת לזחלם, לא שמעת ממנו. הזחלם נתקע. יאללה, מזרחי תצא, מה פתאום, איפה אפשר להוציא אותו? ירו עלינו, ופתאום התחילו לראות גם RPG, או מה היה אז, אני זוכר. וכל הפלוגה עברה אותנו, גם הטנקים, גם הזחלמים, ומדמוני, חבר, היה הסמל טכני בנגמ"ש ההוא, לא בנגמ"ש, בזחלם. ואז פרדו אמר לנהג, תסתובב, תחזור. הוא אומר, לא, תסתובב, תחזור, אני פוקד עליך. הוא היה מפקד? הוא לא הוא היה, אבל הוא דרגה תפס יותר פיקוד, גבוהה. כן, תפס פיקוד, הוא חזר, והתחילו לראות, קפצנו כולנו, עוד 8 חבר'ה או כמה,
לתוך הזחל"ם. הוא אמר, אבל גרשון שם. כן. הוא אמר, גרשון שם, כן, אני הולך כן. להציל את גרשון. בדיוק. לא הבנתי, איפה היית? הייתי בתוך הזחל"ם. שנפגע. נתקע. זחל"ם שנתקע. אוקיי. והם עברו, והיה שם גבעות, הם התחברו אחרי גבעות. הוא אמר לנהג, תחזור. לא שאל אף אחד. תחזור גרשון שם, צריך לחלץ אותו. אני לא חושבת שאני מכירה את הסיפור. אז עכשיו את מכירה? אוקיי, נו תמשיך. והם באו, קפצנו אליהם, ונסענו. המשכנו לנסוע, והיה תקלות בטנקים. כולם עברו, אז זחל"ם שם נשאר בלי כלום? כן, בלי נשארנו אף את בן אדם? הזחל"ם חוץ שם. מהזה שפחד מתחת. לא, מדמוני גם בא. מי? מדמוני. לא, מדמוני היה יחד עם שמוליק, עם פרדו. היו כמה חוליות, גם שושן היה באחת החוליות האחרות. פה היו, לא הכרתי שם, לא אנשים שהיו איתי לפני כן. והמשכנו לנוע, ופה טנק פרס זחל, ופה זה, ופה זה. הגענו והיה קומנדו שאמרו לנו, אזהרה של קומנדו, וישנו על המכסה מנוע של הזחל"ם, כן? והגענו איזה לילה אחד, בוקר אחד לאיזה מקום כזה שהיה מחפורת, ונכנסנו עם הזחל"ם משם, וחבר'ה שלנו, ביניהם בן שושן ועוד, לחלץ איזה טנק. עכשיו, למה עברנו? אנחנו הגדוד הראשון שעבר את התעלה, איך קוראים לו? אריאל שרון עם כמה צנחנים נכנס וטיהר את הזה. אנחנו היינו גדוד הראשון. ונכנסנו, ובקיצור היה, הנגמש הזה עמד, ואמרנו, תרדו, תעשו קפה. את הסיפור הזה אני מכירה. ופתאום ראיתי מרחוק את בן שושן ועוד חבר'ה שחזרו מהחילוץ של הטנק, מגיעים לכיוון שם. רצתי לכיוון ההוא, פתאום שמענו. מתברר שפגעו בנגמש שלנו, ואף אחד לא היה ממנו, למעט הקשר. אמרו לו, תרד. הוא אומר לו, לא, לא, והוא נהרג. ואני חזרתי בטירוף, פרדו, ועוד חבר'ה, אני כבר לא זוכר מי היה שם. צרחתי כמו מטורף, התברר שהם שתו קפה בתוך איזה כוך. אתה הלכת לנגמש השני? לא, לא, הלכתי לראות, כן, לראות את בן שושן, את פרג'ון, את החבר'ה, מי שהיה שם. ואז באו קצין חימוש, שני קציני חימוש, היה קצין חימוש, לא, גדוד וקצין חימוש של החט"ג, שלה. ואמרו לו, תשמעו, אין לנו הרבה מקום, חלק מכם צריך לחזור. אז יש כאלה שהתנדבו מיד, ויש כאלה, לי אמרו, בא אליי הקצין חימוש אמר שאני יודע שאתה תפקדת, כי בזמן שירו עלינו, כולם היו למטה, היה ענק, בסדר, אני ועוד אחד שהחזרנו יריות, ולא שהביצים שלי לא שמחאו כפיים, ולא שפחדתי, ופחדתי מאוד והכל, אבל תפקדתי. כולם פוחדים, אבל מתפקדים. אז הוא אומר, אני יודע שאתה בסדר, ואז חזרנו לשבועיים לארץ, ומה עשינו פה? היינו מבקרים פצועים שהיו בבתי חולים של החטיבה שלנו. אז נסעתי, היה לי אז פיז'ו 404 סטיישן, ונסענו לחיפה ולפה. חבר'ה שהכרת או ש... כן, חבר'ה של הגדוד. ידעת מי... פחות או יותר, כן. בדיוק הגיע יום הולדת שלי, זה היה ב-29 לאוקטובר, ואז אמרו לנו תחזרו, אמרתי לה, היה איזה מישהו, חיים אשת, שהוא כאילו היה אחראי עלינו, אמרתי לו, חיים, אני לא חוזר, עוד יומיים שלושה אני מוכן. הוא אומר, אין בעיה, תישאר. זהו, ואז חזרנו לשם, ואז שמרנו על הארמיה השלישית, ואחר כך היינו באים שבוע הביתה ושבוע שם. המלחמה נגמרה, כן. נגמרה. חודשיים. כן, לא, כי הארמיה השלישית... גם חצי שנה אני חושבת. חצי שנה, כן. וכשהייתי שם, על יד המיתלה, שמענו על הזה, אז לקחתי נגמש או זחל"ם, ונסעתי לחפש את נוח. כי לא ידעתי איפה, הוא חודש לא שמענו ממנו. ואז הגעתי למקום שהוא היה לפני כן, שם ראיתי את המרפאה שלו, אבל אותו לא ראיתי, הוא כבר יצר קשר. ואז היינו, כששמרנו על הארמיה השלישית, אז היינו, לא עבדנו קשה, מה עשינו? היה חובש שכל התפקיד שלו היה לחלק קמוקים. מה זה קמוקים? זה כדורים בגלל המים שלא טובים, זה מה שהיה עושה כל היום, והיינו 18 שעות ביום יושבים משחקים 6 בש. בגלל
בגלל זה אתה כזה טוב בששבש? כזה עכשיו מקשש הוא היה בשעיר. מפסיד, שיחקנו על כסף, לא על כסף גדול, נגמר לו הכסף, הוא היה בבית, נוסע הביתה, מביא לי צ'ק, עכשיו הוא היה מתעצבן, למה? הוא אומר, מה, אני מהנדס, אני בן אדם אינטליגנטי, איך אני מפסיד לך? אז זה הקטע שלו. איך אני מפסיד לשנופי? מי מפסיד? אבל יש לה 6 תארים שלישיים. בדיוק. לא בגלל שהיא כזאת. אבל ובשש. היא ממש גרועה בשש. גרועה והיא לא מפסיקה לנצח. אהה. נו, אוקיי, בוא נקסט. תיקח 6 לזה. חזרנו, נגמרה נגמרה המלחמה, היינו נוסעים איפה, למחנה, איך קוראים למחנה שם? נו, יש עכשיו בית סוהר שם, של ה... מול... לא מחר. לא חשוב. בקיצור, היינו נוסעים כל יום, היינו נוסעים איזה 5-6 רכבים, מודי, אתה מקשיב או שאתם משחקים? אני מקשיב, אבל אוריאל מצחיק אותי. אז אוריאל מנסה לעשות דברים בשקט בשקט, הוא וזה. עושה אותם יותר. יותר ברעש. אבל גם גרשון ככה בבוקר, הוא מסדר את המטבח בשיא השקט. נו. היינו נוסעים עם רכבים, 5-6 רכבים, לא זוכר לאן, עובדים שם כל היום, מתקנים טנקים, ובערב חוזרים למחרת, ואז עוד לא היה כביש אחד, היינו נוסעים דרך מחלבות, והיינו עוצרים, קונים שמנת מיוחדת, ויין, ויום אחד, זה היה חורף, יום אחד חזרנו כולנו, 4-5 אחרי צהריים, והכביש היה מלא ברד, כולנו החלקנו, כמעט נפלנו לתהום. אבל לא נפלנו לתהום. את פרג'ון היינו אוספים בלוד, הוא היה גר בלוד אז. זהו, אז אחרי 5 חודשים השתחררנו, ואז מה עשיתי? בזמן שהייתי מגיע הביתה, לשבוע, התחלתי לעבוד נהג מונית. למה? כי הגיס שלי, החמוד, לא שילם בשבילי ביטוח לאומי ולא מס הכנסה. אז ביטוח לאומי לא שילם לי קצבה. והיה לי עוד כאילו צבא? כל המילואים שלך לא קיבלו? רגע, אם לא תשאלו, תקבלו תשובה. שניכם כבר הייתם, ואמרתם, לא אכפת לכם שאני בצבא, אתם רוצים לאכול. אז יסדרו מטעם... אני כנראה יותר, כי אני הייתי שמן, כי... כן, המכתב אומר. המכתב אומר. מהביטוח הלאומי סידרו לי כאלה שלהם סידורים, נתנו לנו אז 900 לירות. שזה היה בסדר. אז עם זה אמא הסתדרה. כשחזרתי, לא היה לי עבודה, לא. בשבועות האלה שהייתי מגיע הביתה, התחלתי לעבוד על מונית, אצל אלי שמחאי שהיה חבר של גיורא, והיה פרנסה. עבדתי ככה כמה חודשים, עד זה 75, בא פרדו, לא, מי זה היה? יש הרבה עד אמר לי שיש עבודה בפרס. מי זה היה שם? באיזה נוער? בן שושן. בן שושן. הגיס שלו, אז נסעתי לרעיון בתל אביב עם איזה מהנדס. לא הבנתי, אמרת לאמא, אני הולך לעבוד בפרס? לא הלכתי, קודם מה. אבל אני הייתי אמרה איתך לך, ברעיון סבבה, אז הזה." אני זורמת. כן, היא הייתה איתי ברעיון. זה בין פרס? רשום בסוף שזו תמונה לילדים, שהם יראו איפה אבא עובד. היא לא הראתה לנו את זה עד היום שלך. אמא עד היום לא יקרה ראיתי. אנחנו שלו. לא יודעים איפה אבא עובד. זה לאמא אמא שלך. שלך. זה לאמא שלי. לא כתבתי לך שום דבר אישי במכתב שכתבתי לנועה, כך שאני כותב לך גלויה בכדי להראות לך את פרס, ושפעם כשנהיה פה, אם נהיה, יתחשק לך לבוא. כמו כן, שלילדים יהיה תמונה של פרס, שבה אבא נמצא. שלך גרשון, וואי, איזה תראה לי. אבא ובן הייתי. ממש. איזה אבא, איזה בן. אולי נהיה בפרס מתי. רגע, אז הלכת לראיון, וזה התקבלתי. התקבלתי, ואז ואז גם אבל אייל, מה, באמת מה, שמעת אייל מה, ירדני תמיד הייתי גם. עבודה, פרסי. זה אבל לפרנסה. רגע, שנייה, אייל ירדני, אתם לא הייתה הכרתם. פה, רגע, אותו. רגע. היינו אנחנו- שכנים, הם גרו בדיזנגוף 4. הייתה תוכנית הכרת אותו? בטח. שהם נוסעים לאיזשהו פרויקט, והיו המון, ישראל הייתה מאוד חזקה אז בפרס. המון. בפיתוח, המון כבישים, המון בחקלאות, חשמל, המון והייתה אלפי ממש ישראלים. באיזה שנה זה? מושבה 75. ישראלית. תחפשו בטלוויזיה, היו כמה כתבות. חפשו לא בטלוויזיה. מזמן. ילד בן 4.5, ילד בן 3.5. וילד בן... 23. הייתה מושבה ישראלית מאוד בטהרן, גדולה,
כן. די סגורה, ועם בתי ספר וגנים ומורים והכל, והוא נסע ואנחנו היינו צריכים היו להצטרף. אמורים לבוא אליי, אבל אחרי כמה חודשים, חודשיים, 3, התברר התברר שהנשיא של החברה הזו, שהיה איזה קרוב משפחה של השח, מעל בכספים ולא היה להם כספים. דרך אגב, הייתי בבנדר עבאס. הנמל, איפה שהפציצו, ישראל הפציצו? הייתי שם ובנינו להציע בתים פרטיים לקצינים. לא הבנתי איזה הכשרה יש לך לבנייה. לא בניתי, הייתי מנהל תחבורה. מה לא הבנת? היה לי... ולא הסברת. באמת. בסדר. היה לי אולי 50 פועלים שהובילו בטונים, הטרקטורונים האלה, והיו לי כמה מסעיות שהייתי אחראי עליהם, והיו לי כמה מנופים וזה, ולא ידעתי פרסית, אבל הייתי אחראי. על מה? עליהם, על הנהגים. על הנהגים, על התובלה, קצין תובלה. לא הייתי בודק אם יש מספיק בטון בתוך לא, בסדר, בסדר. חוץ מזה, אתה ראית את אני הפרסים נזוף. האלה איך הם בונים, אז גם... ואתה יודע, כשהייתי אומר לי, זה נהג, תעשה ככה וככה, היה עושה צ'ש זה כן, הייתי בטוח שזה לא יהיה כמו שצריך. היה לי מכלית מים, היה לי המון, היו לי איזה 70, מי זה שם? זיוי. אז תעזב אותו עכשיו. אז בקיצור, לא, קודם הייתי במשהו אחר. האמת היא שקודם הייתי במשהו אחר. הייתי בחברה שהיה לה כלים מכניים, טרקטורים ומחפרים וכל מיני, שהם הזיזו תעלה, נהר. הזיזו נהר. והיו שם חבר'ה ישראלים מבאר שבע, אליהם הצטרפתי תכף. ואנחנו היינו המכונאים. עכשיו שמה, קודם כל בצהריים הולכים לנוע, אחר כך אם אתה צריך איזה חלק, צריך להביא אותו מטהרן. זה כמה ימים. אחרי חודשיים נמאס לנו ולהם נמאס מאיתנו, ממני ומאייל, חזרנו לטהרן, ואז בטהרן חיפשנו עבודה, ואז מצאנו את העבודה הזו. העבודה הזו, סוללת בונה הייתה שותפה בה, ואחר כך היא עזבה, אז חזרנו לארץ ליומיים לכמה ימים, וטסנו עוד פעם, ואז הייתי שם 3 חודשים, ובגלל זה אמרו לי, תישאר עוד קצת. אמרתי... ועל מה? מה זה? מה זה? הייתה הפיכה. לא, עוד לא היה. עוד לא היה הפיכה. לא היה מצב כלכלי טוב של החברה הזו, אז אמרו, אתה האחרון שהגעת, אתה הראשון שתחזור. והיה שם מישהו, חבר של עדי, יורם ורשבסקי, שהוא היה שם המודד, אבל הוא היה אחראי כזה עלה. היה שם מהנדס, היו מהנדסים כל מיני. ריטה מתקשרת? לא. אז זהו, אחר כך בטהרן מצאנו את העבודה הזו, באנו לארץ, חזרנו חזרה, היינו שם 3 חודשים. עכשיו טהרן, יפהפייה. גם בנדר עבאס לא היה יפה. מה? גם בנדר עבאס היה יפה. לא, בנדר עבאס הייתה... בדואים. לא. כמה זמן היית סך אם את הכל? לא היית בפרס. חצי שנה. 3 חודשים פה.